פרק ד', אות מ"ה בדברי האר"י, בית שאר הכוונות. ומתחילה לא נתקנו עד שיצא הדר מלך השמיני, שם הוויה, הוא תולדות היסוד דאק. מילה שניתנה בשמיני, והוא הדרת פנים זקן. הדרת פנים זקן. והוליד טיפת הלובן, הנקרא חסדים, והטיל במאן דמלכות שבו, שהיא טיפת אודם, ארץ אדום, וכדין עלמין יתקנו, שהם זין מלכים, הכוללים היוד ספירות דאצילות. כי הראשון כולל גר, וכדין עלמא התבשם בזיווג יסוד ומלכות דאק, וזהו ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמים שיתף רחמים בדין ואז נתקנה הצילות. גם המלכות עצמה דאק שהיא ראשית דאצילות והיא עתיק יומין נתקנה טיפת אודם שלה, ועליה נאמר באידרא רבא, כל רישא דאמה דלא יתקן איהו בקדמיתא לית אמה מתקן. שוב אות מ"ה דברי הארי. ומתחילה לא נתקנו עד שיצא הדר מלך השמיני, שם הוויה, הוא תולדות היסוד דאק, מילה שניתנה בשמיני, והוא הדרת פנים זקן. והוליד טיפת הלובן, הנקרא חסדים, והטיל במן דמלכות שבו, שהיא טיפת אודם, ארץ אדום, וכדין אלמין יתקנו, שהם זין מלכים הכוללים היוד ספירות דאצילות. כי הראשון כולל גר, וכדין עלמא התבשם בזיווג יסוד ומלכות דאק. וזהו ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים, שיתף רחמים בדין, ואז נתקן האצילות. גם המלכות עצמה דאק, שהיא ראשית דאצילות, והיא עתיק יומין, נתקנה טיפת אודם שלה, ועליה נאמר בעידרא רבא, כל רישא דאמה דלא יתקן, איהו בקדמיתא לית אמה מתקן. הדר, מלך השמיני, שם הוויה, הוא תולדות היסוד דאק, והוליד טיפת הלובן והטיל במן דמלכות שבו. כי כל העולמות יצאו מתנאי דאק, דהיינו, מסוד השיתוף דמידת הרחמים בדין שנעשה שם. כמו שכתב הרב לאל, שיצאו מהי הא דאק. אמנם, בעשר ספירות דאצילות הראשונות, שיצאו בעולם הניקודים, לא הספיק השיתוף הזה דמידת הרחמים, אלא לגר דתנאי דאק. דהיינו, לגר דניקודים, המלבישים לגר דתנאי דאק. ועל כן, רק גר יצאו בתיקון קווים. אבל לזת דניקודים, לא הספיק השיתוף הזה, והם יצאו זה תחת זה, בלי תיקון קווים. ולפיכך, נשברו זת לנקודים, ולא נתקיימו, אלא גר לבד. אמנם אחר כך, על ידי עליית מן מחדש מתנאי דאק, אק לסג דה נעשה השיתוף דמידת הרחמים גם בזת דתנהי דאק. ואז נולד ויצא קו מכריע גם בשלישים אמצעים דתנהי דאק, הנקרא יסוד מלך השמיני. באופן שבניקודים לא נתקן תיקון קווים אלא בשלישים... בשלישים עליונים, דתנאי דאק, שבזה נתקן יסוד הנוקבה, ה' זעירה, כי יסוד הנוקבה, הוא בשלישים עליונים, דתנאי. אבל ביסוד דזכר לא היה עוד שום תיקון, כי הוא בחינת שלישים אמצעיים, דתנאי, ועל כן, זת דניקודים שיצאו על ידי יסוד דאק שהשפיע ו' ונקודה לגר דניקודים שהוא בחינת יסוד הנוקבה הנה הם לא יכלו להתקיים כי ביסוד דאק עוד לא היה תיקון קווים הבא על ידי שיתוף מידת הרחמים בדין ועל כן נשברו אלו הזת, וזה שרומז הרב, בראשית ברא אלוקים, שהיא מלכות דאק, הנקראת אלוקים. כלומר, שבניקודים, מטרם שנתקן היסוד דאק בבחינת השיתוף, לא שלט שם אלא השם אלוקים, שהוא בחינת דין. אבל אחר כך, כשנעשה עליית מן וזיווג חדש לצורך אצילות, וגם בחינת זת דעצילות נתקנו בתיקון קווים, דהיינו בשלישים אמצעים של תנאי דה אז יצא הדר, שהוא סוד יסוד דה והוא שם הוויה, שהיא מידת הרחמים. כי אלוקים יורה על מידת הדין, והוויה יורה על מידת הרחמים. ונתבהר שבניקודים לא נתקן אלא יסוד הנוקבה, אבל בעולם האצילות נתקן גם יסוד הזכר, וזה עניין עמוק. וזהו ביום עשות הוויה אלוקים, ארץ ושמיים. שיתף רחמים בדין. כי בשיתוף ראשון הנעשה בעולם הניקודים, לא נתקיימו שם השמיים וארץ שהם זת, משום שיצאו משם אלוקים בלבד. דהיינו, שהיה חסר תיקון קווים, בשלישים אמצעים דתנאי, וזת יצאו בלי שיתוף מידת הרחמים בדין, כי בהם לא נשתתפה המלכות בבינה, רק בגר ניקודים לבד, ועל כן נשברו הזת. וזה סוד, מתחילה עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין. דהיינו, מלכות במקומה, בלי שיתופה עם הבינה. וראה שאין העולם מתקיים, כי זת נשברו, ושמיים וארץ לא נתקיימו. על כן, נעשה זיווג חדש, שתיקן את שיתוף דמידת הרחמים, גם בזת, שהוא, שהוא סוד יסוד דאק, ואז נגלה שם הוויה אלוקים על הבריאה. בסוד הכתוב, ביום עשות הוויה אלוקים ארץ ושמיים, ואז נתקיימו. וזה סוד, וכדין אלמין התבשמו. המלכות עצמה דאק, שהיא ראשית דאצילות, והיא עתיק יומין נתקנה טיפת אודם שלה. רומז בזה על המלכות האמיתית דאק, מטרם שנתמעתה, שהיא בסוד, ה' גדולה, ולא ה' זעירה דהי ברעם, שהיא עצמה נתלבשה ונתקנה בגר דעתיק יומין, הנקרא רדלה. ונתקנה שם בסוד הגניזו, שלא להתגלות באצילות, זולת בבחינת ה' זעירה, הנקראת טיפת אודם. וזה שכתוב שנתקנה טיפת אודם שלה, כי מלכות הכלולה בבינה נקראת ארץ אדום, כנודע. ומתיקון רד לה ואילך, לא נעשה עוד שום זיווג על מלכות דבחינה ד' שאינה משותפת במידת הרחמים. גם לעתיד לבוא לא תתגלה אלא ממקום רד לעצמה. בסוד הכתוב, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. וזה סוד התיקון דרישא דאמה שאומר כאן הרב. ואין כאן מקום להוסיף.